Allô? Shalom Gute. Adon Gute bishvilcha. Adon Gute, slicha. אני רוצה לשאול אותך איזושהי שאלה לגבי איזה עניין. אבל מה העניין? העניין הוא שאתה ועד בית. כן, למה? אתה יודע שיש בעיה בצינורות. כן, אני יודע, זה צינורות מסריחים. אתם רוצים לעשות עם זה משהו? לסדר את זה? מה אתה רוצה? תסלח לי. מה אני רוצה? אני רוצה שיסדרו את הבעיה הזאת. אבל אתה צודק, באמת אתה צודק. אני יודע שאני צודק, אתם לא מתכוונים לעשות משהו? מה אתה מתכוון לעשות? לא יודע, תתעסק בעניינים שלך, זה הכל. זה ממש חוצפה, אתה יודע מה? עם תשובות כאלה אין לי מה לדבר איתך, שלום. שלום לך, טמבל. השירות שלכם פשוט זוועה.